בשבוע הבא, יום הכיפורים. עבור עשרות אלפי ילדים ובכלל חג האופניים. עבור שיר קלמנוביץ' וילדים אחרים הסובלים משיתוק מוחין, מדובר במאבק לא להישאר מאחור. כתבתה של נוגה ניר נאמן. לאט שיר, לאט. תגידי שאת מוכנה כבר לקום. יפה! תרגישי שאת עומדת בשתי הרגליים שלך. לא נראה לך? מתרגלים כאילו להיות עם זה, כאילו להתרגל עם זה, להיות עם זה, לעשות עם זה דברים. את כל מה שאני יכולה לעשות, שכולם עושים, אני עושה. כאילו, אם אני יכולה, אז אני עושה. בגלל שיתוק המוחין שלה, סובלת שיר מבעיות מוטוריות שלא מאפשרות לה להיות כמו כולם. את רגל ימין קשה לה להפעיל, ויד ימין היא כמעט לא משתמשת. מגיל 0 שיר נלחמת במוגבלות שלה ולא מוותרת. אבל למרות המאמץ והפיזיותרפיה האינסופית, יש דברים שלילדים אחרים בגילה הם קלים ופשוטים, עבורם מדובר במלחמה של ממש. מה יותר קשה, לטפס על המדרגות האלה או לרכב על אופניים? לא קשה, שתיהם לא קשים. מה יותר מפחיד? ברור שהאופניים. הרעיון הוא שכל מה שאני צריך ממך, זה כמו שאמרנו, להסתכל קדימה, לעשות פדלים והכל יהיה בסדר. אופניים? אוי, זה חלום הילדות. דבר ראשון שאנחנו עושים, שמה שחשוב, זה להתאים את הגובה שלך. לרכב על אופניים. זה היה חלום שכל יום כיפור, שהילדים היו נוסעים באופניים, אני לא יכולתי לנסוע באופניים, כי לא ידעתי. ככה? באמת ילד. זה בסדר, אנחנו נתאים לך אותה בדיוק. אני תמיד מנסה גם מילדות. מילדות אני מנסה. לרכב על אופניים? כן. וזה לא הולך? לא, לא הולך. וואו. ילדים עם מוגבלויות מוטוריות, יש להם פחד משיווי משקל. ובגלל הקטע של השיווי משקל, הם לא מוכנים לעלות בכלל, להגיע לשלב ולעלות ולרכב על אופניים. תמשיכי, כמו שצריך. תחייכי, יהיה לך יותר קל. את גדולה, סי. את נוסעת מעולה, סי. מה שאני מקנה להם זה את הביטחון העצמי. בעצם העובדה שאני מתגלגל על ידם ואני כל הזמן על ידם, זה הביטחון העצמי שהם צריכים. את לא חושבת על האופציה שלא תצליחי? לא, תמיד שואפת להצליח. תמיד חושבת על להצליח, אין לחשוב על כישלונות. למה את לוחצת על הברקס? האינסטינקט? כן. תעזבי אותה. את הרולר בלייד שאיתה מתגלגל יוסי ליד שיר, שיוציא מהבוידם אחרי שפוטר מחברת הייטק. מה שהתחיל כשיעור רכיבה על אופניים לבן הקטן שלו, הפך במהרה לשיטה חדשה, שעוזרת לעשרות ילדים עם שיתוק מוחין. כל ילד שרוכב זה סיפוק $1,000,000. החיוך? החיוך של ההורים, בואנה, כאילו, אין יותר מזה. יפה מאוד. גדול. שמתי חלום, נרחבת על אופניים, ויקח את זה הלאה. מה זה הלאה? הלאה נמשיך לרכב. הפסקה קצרה ומיד אחריה. אנשים